טוב, מקליטים סרטון קצר על בעצם איך נרשמים לכנסים של המש"צים ולפעילויות של המש"צים, משהו שיחסוך לכם הרבה שאלות ויחסוך למורים שלכם הרבה זמן. אז איך מתחילים? פותחים דפדפן רגיל, גוגל, כרום או אדג', רושמים אנה. אנחנו משתמשים באתר של אנה בשביל להירשם לסמינרים שלנו. אצלי זה גם התוצאה הראשונה וגם התוצאה השנייה. בסדר? לוחצים, מגיעים לאתר של אנה של האכסניות הנוער בעצם, אנחנו לא צריכים שום דבר פה מהאתר, למעט גוללים עד למטה, אז יש לנו שירותים נוספים. שירותים נוספים הראשון, הרשמה לסמינרים, לוחצים. בגלל שאני נרשמתי בעבר, אז התעודות זהות שלי והסיסמה שלי מופיעות כאן, אני יכול ללחוץ להתחבר. אם יש לכם אחים גדולים, יכול להיות שזה גם יקרה. אתם לוחצים משתמש חדש. ממלאים תעודת זהות, שם פרטי, שם משפחה, מייל שזה מאוד חשוב כי החשבוניות מגיעות למייל, ואפשר גם לאמת בכניסה הבאה שלכם דרך המייל שלכם, הוא שולח קוד, אפשר או דרך המספר טלפון או דרך המייל, כתובת של היישוב, רגישות למזון, סוג מזון, טבעוני, צמחוני, בעיות רפואיות אם יש, קופת חולים, בוחרים סיסמה ויוצרים פרופיל. אני חוזר צעד אחורה, אני נרשמתי כבר, הפרטים שלי מופיעים ואני מבקש להתחבר, שהוא ישלח לי SMS. לוחץ להתחבר, בואו נראה מה הקוד שקיבלתי, 511 073. אז אוקיי, נכנסתי, אני בפנים בדף של הרשימה לסמינרים. אתם רואים, מופיעים כאן מספרי הסמינר. יש כאן של כל המחוזות. אנחנו מחוז צפון, עם בדרך כלל במכתב שהביא לכם, או חילק לכם מורה השלח, מופיע המספר של הסמינר, תמיד, לא בדרך כלל, אבל נניח שהוא לא אצלכם ואתם לא זוכרים, ולא הצלחתם ליצור איתו קשר, לוחצים על לחצן חיפוש מתקדם, אפשר לבחור פשוט מחוז, אנחנו מחוז צפון. בצע חיפוש, הוא ייתן לי את הסמינרים הרלוונטיים. רואים 2026, אדיר, הנהגה, חירם, בואו נניח שאנחנו נרשמים כרגע לאדיר. לוחצים על הרשמה. וממלאים את הפרטים, הרבה פה מהדברים זה תפריטים נפתחים. בוחרים בית ספר, רשות אם אתם במועצה אזורית, באיזה כיתה אתם, מה מידת החולצה שלכם בשביל ההסמלה, השם של אחד מההורים שלכם, הפלאפון של אחד מההורים שלכם, חשוב מאוד, המייל של אחד מההורים שלכם, חשוב מאוד לשחזר סיסמה, סוג החניך זה בעצם אם אתם ותיקים, אתם מש"בים, אז אתם יודעים כבר להירשם, ואם לא אתם רושמים פרח. השם של המורה שלכם לשלח בבית ספר, והאם זו שאלה שמופיעה בפסח, אם השתתפתם כבר בחנוכה.